יהודה ורבותיי, אורי ליפשיץ. טוב, שלום, נעים מאוד, שמי אורי ליפשיץ, אני הולך לדבר איתכם על כמה דברים. האמת, ברגע שגיא ואסף התקשרו אליי ואמרו, אורי, 11 הרצאות, 11 דקות, דקה על כל נושא, אמרתי לא, אמרו בבקשה, אמרתי סבבה. אמרתי לך מאחרי זה, על אליי איך מתחילים דבר כזה, ואז אמרתי את מי אורי, אמרתי מה? אמרתי אורי, תתחיל בהתחלה. אמרתי, אוקיי, איך אנחנו מתחילים? מה, אני סטודנט לפילוסופיה, על מה אני יודע לדבר? פילוסופיה, מה פילוסופיה התחילה? פילוסופיה, תשאלו כל סטודנט משועמם לפילוסופיה, כולם משועמם, התחילה עם בחור בשם טלס. כולם אומרים את אותו שם, טלס. טלס היה פילוסוף הראשון. מה טלס אמר שהיה כל כך מהפכני, חבר'ה? מה טלס אמר? הכל מים! כל העולם עשוי ממים, באמת, זה מה שאמרתי, זה המסקנה שלי. והוא טעה האמת, בינינו, כן. אבל מה? הוא היה הראשון שאמר, בואו נבדוק. הוא לקח דברים, הוא פתח אותם, הוא מסתכל, הוא ראה בכל מים, אמר, היי, אולי הכל מים. זה היה מעבר מהשיטה המדעית, סליחה, מחשיבה מיתולוגית לשיטה המדעית, בואו נבדוק. ומה שקרה אחרי זה כמובן, שכביכול יכולנו להשאיר מיתולוגיה מאחור. כי יש לנו המון מיתולוגיות, נכון? יש את המיתולוגיה היוונית, הרומית, הנורדית, דברים נורא מעניינים של סיפורים שלא נועדו להסביר באמת איך העולם מסביבנו עובד. זהוס לא באמת זורק ברקים ובגלל זה יש לנו ברקים בשמיים. אז למה בעצם מיתולוגיות נשארות איתנו? מיתולוגיות נשארות איתנו כי מיתולוגיות מייצגות ערכים, לא ידע על העולם. מיתולוגיות אומרות לנו מה היינו רוצים שיקרה, איך היינו רוצים שיתנהגו, מה העולם האידיאלי פה בעינינו. ומהסיבה הזאת, מיתולוגיות זה משהו שממשיך איתנו עד לימינו אנו. גם היום יש לנו מיתולוגיות של עצמנו. זה לא חייב להיות סיפורים גדולים כמו ביוון, זה יכול להיות דברים פשוטים, כמו סדרת טלוויזיה שכולנו אוהבים בגלל איך שדברים מתנהלים שם. אבל חשוב שנזכור שכל המיתולוגיות האלה הן בשורה התחתונה שקרים. הם שקרים שאנחנו מספרים לעצמנו כדי לראות איך העולם היה צריך להיראות, איך היינו רוצים שהוא ייראה. ובעיניי יש שני סוגים של שקרים שהם מאוד מרתקים. השקר הראשון זה שקרים שאנשים אחרים מספרים לנו. זה כל פרסומת שראיתם אי פעם, כולל בהרצאה הקודמת, זה שקר. כל סטטיסטיקה ששמעתם אי פעם היא כנראה שקר. למה? כי 68% מהסטטיסטיקות מוצאות על המקום, כולל זאתי. זה דברים שמאוד מפריעים לנו. אבל יש את השקרים היותר מרתקים, השקרים שאנחנו מספרים לעצמנו, מהם מיתוסים קטנים שאנחנו מספרים לנו, מיתולוגיות כאלה כדי להסביר לנו את העולם. לדוגמה, מישהו פה באמת חשב מה עובר על כל בעלי החיים בדרך לצלחת שלו? מישהו פה באמת, יפה לכם, מישהו פה באמת ניסה לחשוב למה מחירי הדלק עולים או יורדים ומה הסיבות לזה? לא, כי נוח לנו בשקרים שלנו, נוח לנו במיתולוגיות שלנו, ואנחנו ממשיכים ליצור עוד כאלה. קבוצה של אנשים שישבו פעם בפרנקפורט, רובם יהודים, ב-1930, אתם יכולים להבין למה היה להם קשה, ישבו וחשבו על זה והגיעו למסקנות מאוד יפות על זה שאנחנו ממשיכים לייצר לעצמנו מיתולוגיות. אבל הם חשבו, רגע, יש לנו את המהפכה המדעית, נכון? עוד דיברנו על זה קודם, והמדע יכול לה... והם הגיעו למסקנה הנהדרת של לא, מדע לא יכול להסביר הכל. למה? כי מדע יכול לתת לי כלים יותר טובים לעשות מה שאני עושה. המדע יכול להגיד לי איך לעשות מה שאני עושה בצורה יעילה יותר. המדע לא יכול להגיד לי מה שאני עושה הוא הדבר הנכון לעשות. כי אנחנו, בואו נודה בזה, אנחנו התרגלנו לעשות דברים בדרך שלנו, אנחנו אוהבים את הדרך שלנו, אנחנו חושבים שהדרך שלנו היא מצוינת. המדע יכול להגיד לי איך להרוג את האויבים שלי בדרך הרבה יותר טובה. הוא לא יכול להגיד לי אם המלחמה שאני עושה עכשיו היא מוצדקת. מלחמה? כן, מלחמה. מלחמה זה דבר נורא מפתיע. יש אנשים שבילו את כל החיים שלהם בללמוד על מלחמה. אחד מהם זה קארל פון קלאוזוויץ'. חפשו את זה בוויקיפדיה, שימו לינקים, זה נורא נחמד. בחור שכתב ספר שלם, וכשאומר ספר אני מתכוון 10 ספרים, שנקראים על המלחמה. והוא מדבר שם על, כן, איך לארגן את החילות, איך להתמודד, איך להתקדם, איך לכבוש. אבל הוא גם מסתכל על זה מנקודת מבט חברתית. חבר'ה, מלחמה זה אקט של כל העם. מלחמה זה משהו שכל המדינה שלנו עושה. מלחמה צריכה להיות חלק מהמיתוס שכולנו מספרים לעצמנו כדי להגיד שהיא מוצדקת. הוא אמר את המשפט המפורסם, אולי חלקכם מכירים, המלחמה היא המשך של הפוליטיקה עם כלים אחרים. למה? כי זה בעיניו לא באמת משנה אם אני שולח שליח עכשיו לדבר איתם, או אם אני שולח צבא לכבוש אותם.
העיקר שבסופו של דבר אני משיג את המטרה שלי. אני לא יודע, כשאני חושב על מלחמה, תמיד עולה לי בראש הדמות של הלוחם האולטימטיבי, אם תרצו, הסמוראים של יפן הפאודלית. מעין דמות שהקדישה את כל החיים שלה אך ורק למלחמה, לקרב, להיות מוכנים, אבל זה קצת מצחיק. כי אם הייתם שואלים אחד מהסמוראים האלה, תגיד, אתה לוחם טוב, הוא היה אומר, מה פתאום? אני לא לוחם בכלל. המילה סמוראי באה מהשורש סבוראו, שהמשמעות שלו זה לשרת. סמוראי במקרה הטוב היה רואה את עצמו כמשרת בלבד של האדון שלו, במקרה הטוב מאוד, ככלי. מה האמת, מיומוטו מוסאשי, הסמוראי מהגדולים שהיו אי פעם, כשהוא כתב רשימה של 22, שזה פעמיים 11, העקרונות שעל פי הם סמוראי צריך להתנהל, מספר 11 בהם הוא בשום דבר שלא יהיה לך אף העדפה לשום כיוון. וזה מצחיק אותי איך שמסתכלים על זה, כי מסירות טוטלית שכזו במלחמה זה אומץ. מסירות טוטלית כזאת בעבודה זה השאר. מסירות טוטלית כזאת באהבה זה פתאום נחשב סטייה. זה כבר מוגזם. אנחנו רוצים את הסקס שלנו נורמלי, פשוט, שאפשר להסתדר איתו. גבר עם גבר זה לא בסדר. להצליף באישה עד שהיא בוכה זה לא דרך להראות אהבה. לחיות עם כמה אנשים זה לא בסדר. סטיות, סטיות זה משהו שמפחיד אותנו. כי סטייה זה אומר אחר, זה אומר שונה מאיך שכולנו עושים דברים. וזה אומר שאם זה עובד להם, אז רגע, אולי מה שאני עושה זה לא נכון. ובגלל זה סטיות בכל כיוון זה דבר שמאוד מאוד מאיים על דרך החיים שלנו. ויש סיבה למה אני פתאום מדבר בשקט וכולכם מסתכלים. כי אנחנו מדברים פתאום על משהו שיכול לעבוד אחרת, אחרת מהדרך המושלמת שלנו שהתרגלנו אליה. ולי זה תמיד מסב את תשומת הלב לשני מונחים מאסתטיקת זן. לא יודע כמה פה למדו אסתטיקה של הזן בודהיזם, אבל יש שתי מונחים מאוד יפים בעיניי. וובי זה לראות יופי בדבר משהו פשוט וחסר שלמות, כלומר פגום, לראות את היופי בפגמים. וסבי זה לראות יופי בזה שהזמן עובר על פני משהו, שהוא כבר לא מושלם כמו פעם, שהוא זה משומש אם תרצו, וזה יפה. תחשבו על זה רגע בדוגמה הרבה יותר פשוטה. תחשבו על הבית שגדלתם בו. אתם לא זוכרים בית מושלם לפי הסרטוטים של האדריכל שהיה בדיוק כמו שצריך? לא. אנחנו זוכרים את הכתם צבע מאחורי המקרר שההורים שלי עדיין לא מצאו, ואני מקווה שהם אף פעם לא ימצאו, כי גיל 7 היה בעייתי לי מבחינת סיום. זה הדברים שאנחנו רוצים. וזה בראש שלי לפחות מתחבר מאוד מאוד לנושאים גלובליים קשים כמו עונש מוות. כשאנשים אומרים לי, אורי זה לא כל כך הגיוני, אבל רגע, אני אסביר לכם למה. זה מאוד פשוט. עונש מוות זה נושא מאוד גדול. יש לנו דברים נוראים להגיד עליו, אסור לקחת חיי אדם, חייבים לקחת חיי אדם, עין תחת עין, שן תחת שן, וכן הלאה. יש 90 מדינות בעולם שכבר ביטלו את עונש המוות, אסור עונש מוות. צד שני, 60% מאוכלוסיית העולם עדיין חיים במקום שבו הממשלה שלך יכולה לבוא יום אחד ולהגיד, אנחנו לא רוצים אותך יותר והחלטנו לטפל בזה. אבל בעיניי עונש מוות זה נושא הרבה יותר מופשט ופשוט. עונש מוות זה אמון מוחלט בצדקת הדרך שלך. אנחנו עכשיו צודקים, אנחנו עכשיו נעשה משהו שאי אפשר להחזיר לאחור. לא משנה אם נגלה משהו חדש, לא משנה אם ייצאו ראיות חדשות, יש משהו שהחלטנו והוא יבוצע עכשיו כי אנחנו צודקים תמיד. כפילוסוף או לפחות סטודנט לפילוסופיה, אני חושב שהעונש מוות שהכי השקיע עליי היה אולי העונש מוות שנתנו לסוקרטס. לא יודע כמה אתם מכירים, סוקרטס היה בחור מאוד נחמד יווני שחי באותה תקופה פחות או יותר כמו טלס או קצת אחרי, סליחה. והוא היה עומד בשוק, הוא הולך על עוברים משווים, בייחוד אם זה היה מישהו מפורסם, זה כוכב קולנוע או משהו, והוא היה אומר, חבר'ה, יש לי שאלה בשבילכם. והוא מתחיל לקצ'ט אותם עם כל מיני שאלות, ודווקא להציק. ואנשים היו מהר מאוד מגיעים למסקנה שטוב, תעזור אותי גבר, לא יודע מה אתה רוצה. אבל כל הפואנטה שלו הייתה להמשיך לשאול שאלות, שאנשים יגידו שהם לא יודעים, שירצו לשאול עוד פעם ועוד פעם, כדי להגיע לאיזשהם מסקנות עמוקות יותר. ובסוף הוא קיבל עונש מוות. לקחו אותו הצידה, אמרו לו, גבר, אתה משחית את הנוער. הנוער שלנו היה מוצלח ואנחנו נמזוג כאן קוסטר אלה.
ואנחנו רוצים שתשתה אותה בבקשה. והתלמידים שלו אמרו, בוא נברח. והוא אמר, תשמעו, יש פה כוס תרעלה שניתנה לי על פי החוקים של המדינה, ואני אוהב את החוקים של המדינה, וזה שאני הולך למות בגללם, זה לא תירוץ להפסיק להתנהג באופן שנכון. כמו שאסור להפסיק לשאול שאלות, אסור גם להפסיק להתנהג לפי החוקים. יש לי פחות מדקה, אז הייתי רוצה רק לסכם את כל מה שאמרתי עכשיו, אולי על קצה המדלג קצת. כי אני מנסה להעביר פה סך כל רעיון מאוד פשוט. והוא שמאחוריכם, מעבר לדלתות האלה, יש מלחמה. יש מלחמה בין המון אנשים, ודיברו על זה היום הרבה מאוד פעמים. יש מלחמה על מה אתם תחשבו, יש מלחמה על איך תחשבו את זה. וכולם מנסים למכור לכם שיש להם את התשובות. בסדר? זה לא משנה אם הם רוצים שתצביעו למפלגה שלהם, זה לא משנה אם הם רוצים שתקנו את המוצר שלהם, זה לא משנה אם הם רוצים פשוט להסיח את דעתכם ולהסתכל על מה באמת קורה מסביב. יש פה מלחמה, ויש רק דרך אחת שאני מכיר להילחם בה ולנצח. וזה לעמוד בכיכר העיר מול כולם ולהמשיך לשאול שאלות, גם אם זה יהרוג אותנו. תודה.